פשוט עובד עם דנה. אני דנה. חברים, היום יש לנו ליינאפ מוצרים חדשים מהממים. אתם לא תאמינו איזה שימושיים הם. אם אתם רואים אחד מהמוצרים האלה ואתם פשוט לא יכולים לחכות, אתם חייבים אותם עכשיו. תתקשרו ל-000-000-000-000 ותזמינו אותם בלייב. אוקיי, זה מספיק תקדים. בואו נתחיל. אתם פשוט תמותו על המוצרים האלה. אוי, זה מזכיר לי, בגלל תקרית קודמת אני מחויבת להזכיר שאם אתם נפצעים מאחד מהמוצרים שלנו, אנחנו לא חוקית אחראים עליהם. בכל אופן, המוצר הראשון שלנו הוא הוונדר בוקס. הוונדר בוקס הראשונה הומצאה בסין לפני 500 שנים. אומרים שיש לה יכולות מיסטיות, ושאם אתם מסתכלים לתוכה, אתם יכולים לראות את העתיד. זה לא נכון, אבל אומרים את זה. לצערנו, איבדנו את הקופסה לפני 499 שנים, ואף פעם לא הצלחנו לשחזר אותה שוב, עד שבוע שעבר, כשמדענים בטקסס גילו את העיצוב המקורי בשבילה, אז בואו נראה מה הקופסה עושה היום. זו פשוט קופסה יפהפייה, שאתם יכולים להכניס אליה כל כך הרבה דברים. אני ניסיתי אותה בבית בעצמי, ווואו, פשוט וואו, וואו. אתם יכולים להכניס דברים פנימה, אתם יכולים להוציא דברים החוצה, לסגור את המכסה, לפתוח את המכסה. הקופסה הזאת עושה הכל. אם אתם אי פעם צריכים לשים משהו בתוך משהו אחר, אתם פשוט חייבים לקנות את הקופסה הזאת. בואו נראה לכם. אוקיי. וואו, וכזה קל להרים את זה. אפילו אין בעיה אחת. אני לא יכולה לומר לכם כמה קופסאות אני קניתי, וזו ב100% הכי טובה. נפתח אותה. וואו. אוקיי, חבר'ה, אנחנו ניקח הפסקת פרסומות קצרה. ברוכים הבאים חזרה לפשוט עובד עם דנה. המוצר הקודם היה מדהים, אבל עכשיו יש לי מוצר אפילו יותר חדש ואפילו יותר מרגש עבורכם, שהוא פשוט מוש. למוצר הזה קוראים מתורגמן הכיס. הדבר הקטן הזה הוא אולי הדבר הכי טוב שאי פעם המציאו בשביל טיסה אינטרנשיונל, כמו שאומרים. אז אם אתם צריכים לומר משהו בשפה שאתם לא מכירים, אתם פשוט חייבים לקנות את זה. המוצר הזה הוא ליטרלי הציל את החיים של 3 תיירים שלשום. מתורגמן הכיס עזר להם לומר למלצרים באיטלקית לא לשים בוטנים במנה שלהם. הם היו מתים בלעדיו. מחברים את זה ישר לרמקול שלכם, ומה שעושים זה, אתם פשוט בוחרים את השפה שאתם רוצים. אני בחרתי גרמנית, ואז אתם לוחצים ריקורד. אחר כך אתם פשוט מדברים פנימה, ואז זה מתרגם את מה שאמרתם לשפה שבחרתם אוטומטית. בואו ננסה. Una biblioteca puede definirse, desde un punto de vista estrictamente etimológico, como el lugar donde se guardan libros. Wow. Sin embargo, en la actualidad esta concepción se ha visto superada para pasar a referirse tanto a las colecciones bibliográficas y audiovisuales, como a las instituciones que las crean y las ponen en servicio para satisfacer las necesidades de los usuarios. Desde el 24 de octubre de 1997 se celebra איזו שפה ese día אותנטית, como el Día ממש בא לי Internacional de תורתיה. la Biblioteca. אז אנחנו נעבור למוצר האחרון אטימולוגיה. שלנו, ולפני כן Véase הפסקת también פרסומות. Biblos. היי יאלי, למה אתה כזה עצוב? כן, אני פשוט כזה עצוב, כי כאילו נכשלתי במבחן, ואני ניסיתי כל כך קשה, אני העסקתי מורים, אני קניתי את כל הספרים, אפילו את הספרים אקסטרה, אבל פשוט אני למדתי שעות על גבי שעות. אתה יודע, זה כל כך קשה, ואני נכשלתי עדיין. אני חושב, אולי כדאי לי פשוט להפסיק לנסות, ואני פשוט אקשה לשנה ואני אנסה שנה הבאה. אני לא יודע, מה אתה חושב? אבל לא שמתם לב. בריונות קורית כל יום. זאת האחריות שלכם
לעצור את זה. וואו. בכל אופן, המוצר האחרון שלנו להיום, ואתם תמותו על המוצר הזה, הוא המגלח האלקטרוני הזה. המגלח הזה הוא מדהים. אם אי פעם היה לכם שיער ולא רציתם שיהיה לכם שיער, אתם פשוט חייבים לקנות אותו. אני מרגישה כאילו חיפשתי מוצר כזה כל החיים שלי. אני ניסיתי לתלוש את השיער, למרות אותו שערה, זה פשוט כל כך לא נוח. אבל המגלח הזה הוא בדיוק כל מה שהייתי צריכה. הוא עובד על הכל, שיער. טוב, שיער זה די הכל, אבל אם אתם צריכים לגלח שיער, זה מוצר ממש טוב. זה עובד על שיער בכל מקום, שיער בראש, שיער בפנים, שיער בגוף, עוד שיער. אם אתם יודעים למה אני מתכוונת, כל סוג של שיער. טוב, אז בואו ננסה אותו. בכפתור. נדליק. וואו. פשוט וואו, זה מדהים. אתם יכולים לקנות את המגלח הזה בשביל 3 תשלומים פשוטים של 199.99. וזהו, תודה שהצטרפתם אלינו לפשוט עובד עם דנה. אני דנה, ושיהיה לכם ערב מוש.